וואי וואי, איך אני מתרגשת. כמה זמן לא היינו בחופשה כזו? דלי, דפי, כולה צימר. אתם לא מבינים, זה הדבר הכי טוב שיש היום בצפון. אלה הולכים להיות 4 ימים מדהימים. תקשיבו לי, תומר, אנחנו הולכים לפעול שם. בחלומות שלך. כן, אז למה אין להם אתר באינטרנט? אוף, כמה פעמים צריך להגיד לכם, סיימו לבנות אותו רק לפני חודש, והאדריכלית שהיא בדודה שלי רוצה שנחנוך אותו ראשונים. אתם לא מבינים, זה צוק מול הים, 200 מטר בנוי מאבן, פרקט מעץ קולורדו, בריכה מחוממת מטורפת, כמו זאת שראינו בסנטוריני, יש שם אח בוער עם עצים אמיתיים, לא סתם. אז כדאי שנזדרז, כי אומרים שתהיה סופה מטורפת בערב. אח, הלוואי ותהיה סופה. הלוואי ותהיה סופה, תגידי, את נורמלית? כל התחזיות אומרות שתהיה סופה הכי גרועה שהייתה פה ב30 שנה האחרונות. וייסמן, תהיה רגוע. יש דבר יותר מגניב מלהיות בבית עוצמתי עם אח בוער, עם מרשמלו, כשברקע יש סופת רעמים וברקים? אין! אח, דפי, אם לא תתחתני בשנה הקרובה זה ייגמר בהתאבדות. Well, it's all right. Standing around in the breeze. Well, it's all right. If you live the life you please. Well, it's all right. Doing the best you can. Well, it's all right. As long as you lend a hand. You can sit around and wait for the phone. Wonder what tomorrow will bring. To the end of the line, maybe a diamond ring. Well, it's all right. Even if they say you're wrong, well, it's all right. Sometimes you gotta be strong. Well, it's all right. As long as you got somewhere to lay, well, it's all right. Every day is Christmas Day. Somewhere down the road away, end of the line, you'll think of me and wonder where I am these days. איזה גשם? אני אמרתי לכם שתהיה סופה מטורפת. וואי וואי, ראית את זה ברק? יונה, לא היית צריך לקחת פה ימינה? אמא שלך ימינה, צריך לקחת ימינה ביציאה הבאה. רבק, איזה גשם, לא רואים פה כלום. מה קורה עם ה-GPS, נאור? לא יודע, כבר רבע שעה לא שומע ממנו, מה שהתחילה כל הסערה וכל השמיים האלה עם בעננים. אמרתי לכם, סתם עצרנו לפריסבי, עכשיו לא נמצא כלום בסערה הזאת. די לעשות עניין מכל דבר, כולה קצת גשם, תהנו מהחוויה. חוויה, אמא שלך, אנחנו בפאקינג הוריקן. עצור! פאק! פאק! וואי, וואי. איזה חוסר מזל עכשיו, נו. טוב, בואו נצא החוצה נבדוק מה זה. משהו רציני? הלכו שני הגלגלים. אבל היא דף יד והחוויות שלך רק מנחוס את מביאה. מה אני אשמה? אוף, עכשיו בחיים הוא נמצא את הצימר. טוב, בוא נחליף גלגל ונעוף מפה. איך נחליף גלגל? יש רק רזרבי אחד, צריך להזמין שגריר. צימר בצפון, אה דפי? כנסו, כנסו.
יהיה, זה אפילו לא אומר שאין קליטה. זה הפלאפון שלי לא עובד. איפה אנחנו בכלל? אתם יכולים להגיד לי? זה נראה כמו יער מטורף. עכשיו הסופה על הזמן, וייסמן תביא כמה פנסים, נלך לבדוק את השטח. אני אמרתי לכם כמה פעמים שאמרו שיש מצב שהסופה הזאת תקדים. יאללה, חלאס עם זה, נביא זעם, בוא נבדוק את היער. יאללה, אתה תבדוק את היער, אני לא זז מפה במבול הזה. יש לך איזה רעיון אחר, דדי? מה אתה שנעשה? בוא נצא החוצה, נמצא איזה בית, נתקשר. צודק, דדי, אין לנו הרבה אופציות. דפי, תעשי לי טובה, רק זה מה שחסר לי, שזה צ'רקסי יאנוס אותי ביער. שום צ'רקסי יאנוס אותך ביער, מקסימום זה יער אבי. או, הנה, אתה רואה? אפילו אלוהים איתנו. יאללה, בואו. צריכה להגיע הסערה, אתם עוצרים לשחק פריסבי. רוצה להזכיר השעון של הפריסבי שלך. בסדר, שמענו טראבלינג ווילבריז, הייתה אווירה טובה, אתה מבוגר אחרי, תגיד, חבר'ה, עזבו את הפריסבי, צריכה להגיע הסערה. תגיד לי, מה נראה לך, דני רופ? אפילו רגועים, חבר'ה, הכל בשליטה, יש לי פעולה שוויצרי שחבל על הזמן. או וייסמן, תעשה לי טובה עם העולה השוויצרי, אתה יודע מה קורה ביער הזה? אנסים ורוצחים מתפרנסים פה. טוב, חלאס, יצר אווירה שלילית, חלאס. תעשה לי טובה, אתה זה שמייצר פה אווירה שלילית, יא מטונף. רגע, שנייה, רגע, יש שם אור. וואלה, יש אור. תקדם. זה נראה כמו בית. מוזר ככה, בית באמצע היער, לא? מוזר שמה מוזר, בוא נתקשר משם. לא נכנס איתך לשום בית באמצע היער. למה לא? מה אני נראה לך, עמי ותמי? תגיד לי, מה, אתה מפגר? תגיד לי, לא נראה לך מוזר בית באמצע היער? כאילו הגורל רוצה שידפקו אותנו ואתה הולך לקראתו. תגיד לי, איזה מין טייס אתה? הבית נפלנו מהשמיים ואיך אתה מפחד? אין בעיה, אתה רוצה להישאר? תשאר פה, אנחנו הולכים לבדוק מה קורה שם. אל תשאירו אותי לבד. דווקא בית יפה. כן. יש כאן מישהו? תגיד, יש פעמון? אתה רואה שלא, זה מה שאלה המפגרת. מה אין את העצבני גם אתה? אתה שושלת של טמבל. תהיו רגועים, פשוט צריך לדפוק יותר חזק אלו דלתות עם אובי של פעם. יש מישהו בבית? יש פה מישהו? מי אתם? אנחנו פשוט נתקענו פה עם האוטו ויש פה בעיית קליטה רצינית. יש מצב להתקשר מהבית שלכם? תמתינו כאן. אתה יודע הדבר הזה? ובוא נעוף, זה הבית של פרנקנשטיין. באמת מפחיד. אנחנו לא זזים פה, שאנחנו לא מזמינים שגריר. תשמע, נאור, באמת נראה מפחיד הטיפוס הזה. בואו נחפש מקום אחר, בואו. למה מקום אחר, וייסמן? יש לך עולר שוויצרי, לא? מעלת הבית תשמח לארח אתכם. תנסו נוכרים, ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. איזו שערה. אני מקווה שלודוויק לא יפחיד אתכם. אנחנו חייבים לנקוט כאן אמצעי זהירות בגלל המאורעות האחרונים שהראו כאן. איזה מאורעות? האמת זה לא כך משנה, אנחנו בסך הכל באמת רוצים רק להשתמש בטלפון שלכם כדי שמישהו יחלץ לנו את הג'יפ. מה מצחיק? אנחנו חיים כאן בפשטות. הקדמה מאיתנו והלאה.
אין לנו כאן מותרות כמו טלפון, אבל אנחנו נשמח לארח אתכם כאן הלילה, ובבוקר תוכלו להמשיך בדרככם. לא, לא, אנחנו נעדיף לישון באוטו. באמת, תודה על הצעתכם הנדיבה, אבל אנחנו... שום אבל! האוכל כבר מוכן. יש כאן מרק בצל עם נתחי אבז, חזיר בר בתנור. אתם תשבו, תאכלו, תשנו, עד שהסערה תשקע. בוא ניקח את ההצהרה, יש פה אחלה ריחות. ריחות של מוות, יש פה לאיזה ריחות אתה מדבר? אני צודק, גם המשה דיינית הזאת מאוד מפחידה. יש בעיה נוחרים? שום בעיה. אנחנו נשמח לקבל את הצעתכם הנדיבה. או, לודוויק, תושיב את האורחים ותערוך את השולחן לסעודה. בואו, נוחרים, אנחנו נשמח מאוד לארח אתכם. יש לחזיר הבר הזה. כן, האמת שהוא נראה מולה, אתם צדים אותו לבד? סרגי צד אותם. אני צד ביער. סרגי הוא הצייד הטוב ביותר בכל אזור נהלל. נהלל? אמרת נהלל? למה, איפה חשבתם שאתם? אזור נהריה. זה נורא לנהוג בדרכים הישנות האלה. בלילה כל הזמן הולכים פה לאיבוד. מבחינתי זה נהדר שהלכנו לאיבוד. זה עבר רק הכי טעים שאכלתי. כן, מרק בן זונה. סליחה על השאלה, אבל מי זה האיש הנחמד הזה שיושב שם בקצה השולחן? אז אפרים, בעלי המנוח. מה זאת אומרת בעליך המנוח? הוא נראה חי. אפרים לא איתנו כבר הרבה זמן. והאמת שלא קשה להבין אותו אחרי המאורעות האחרונים שקרו כאן. יופיותו שתסתמי את הפה שלך, כלבה רוסיה, או שאני אגבור אותך בשוקת החזירים. את כל הזמן מדברת על מאורעות אחרונים. איזה מאורעות את מדברת? הפשיטות של הערבים. אני צד גם אותם ביער. אתה צד ערבים ביער? אבל לצערנו זה לא מספיק, נכון? סרגי הוא גם שומר היער. כל האזור בנוי על יכולת הירי שלו. חבל שלבית המקולל הזה שלנו זה לא מספיק, אה, מירנה? מקולל? לודוויג, למה אתה מפחיד את האורחים? מה שווה הצייד שלו עם את מוחמד עבד עלי הארור? הוא לא מצליח לגרש! מי זה מוחמד עבד עלי? מוחמד עבד עלי זה הכללה של הבית הזה. בגללו ובגלל הזונה העברייה שלו, אנחנו לא יכולים למכור את המלון הזה ולעבור מכאן. איזו זונה העברייה? שרית. מי זה שרית? זונה! אבי עליו השלום קנה את הבית הזה תכף כשהוא עלה לארץ עוד בעלייה הראשונה. 20,000 דינר הוא שילם על הבית הזה ועל האסם לידו. רק מה שהבעלים שכח לספר לו שכל הבית הזה עומד על בית כפרות ערבי. בית דברות ערבי. מהתקופה האוטומנית. סקני הישוב מספרים שב-1877 חי כאן אציל ערבי שענה לשם מוחמד עבד עלי. אותו ערבי היה גבר יפה תואר ומחזר, ג'נטלמן מעין כמוהו. שרית בן יתיר, בת למשפחה עברית מראשוני תל חי, נפלה גם היא בקסמו. איך תל חי תמיד נופלת, אה? איזה קומדיאנט, אה? דרטיט. תודה. שרית הייתה בת 18 כשמוחמד עבד עלי ראה אותה בפעם הראשונה. אומרים שזאת הייתה אהבה ממבט ראשון, אבל אהבה בלתי אפשרית. סיפור אהבתם הגיע לאוזנו של אביה של שרית, והוא רתח מכעס. זאת הייתה עבירה חמורה, משום שהמתיחות אז הייתה גדולה שבעתיים. שרית, בת למשפחה יהודית מסורתית, ברחה מהבית ועברה לגור בביתו של האציל הערבי, שהיה ממש כאן, על האדמה הזאת. באישון לילה התגנבו אביה של שרית ואחיה את בית משפחת עבד עלי. טבחו את כולם. כשראתה שרית שאחיה רצחו את אהובה, היא גנבה את אקדח הקולט שהיה בחגורה של אביה, משכה בהדק ו... Oh my
אומרים שהיא הייתה גם בהיריון. אחיה של שרית ואביהם שרפו את כל הבית הערבי הישן הזה, כשהם משלמים עם אובדנה של שרית, וכל מה שהיה פה היה להבות. ואת העצמות של הערבים הם קברו על יד חורבות הבית. הם קבורים כאן, כולם בבית הזה. כמובן שכל ערבי האזור התקוממו נגד משפחת בן יתיר שברחה לצפת. וכל האזור הזה הפך לבית קברות ערבי לכל ערבי האזור. עד שבא המפקיע קרקעות כוחני בשם חיים לייזר ובנה את האחוזה הזאת. כעבור שנתיים הוא מכר אותה לאבי, מבלי לומר לו על רוחו של מוחמד עבד עלי, רוח עבודה שעד היום מחפשת לנקום את מותו ואת מותה של אהובתו. שרית. תשתקי, ארורה! תזמי את הפה שלך, כלבה! רק דבר אחד לא הבנתי מכל הסיפור הזה. איך אביך עלה לפה בעלייה הראשונה אם את חיה עכשיו? מה זאת אומרת? העלייה הראשונה, עד כמה שאני יודע, הסתיימה ב-1904. נו. זה פשוט לא מסתדר עם השנה שבה אנחנו חיים. למה לא? אנחנו ב-1936. אין צורך חמודים. לודוויג ידאג לכל זה. אנחנו מתעקשים. מה את אומרת, דפה? אני אומרת שדדי צודק, צריך לקחת את הרגליים שלנו ולעוף מפה מהר. כשהוא הגענו לבית שלו מנסרים מטקסס, בוא נעוף מפה לפני שהיא מאוחר מדי. מה אתה אומר, עומרי, כדי להישאר לישון פה בלילה? הפסיכים האלה בטוחים שהם חיים ב-1936, אני מסכים איתם, זה נראה לא טוב. אני בעד נאור, מפחיד פה לילה, והסרגי הזה נראה כמו אחד שיכול לאכול את כולנו כשהוא מפזר לנו קורטונים. אז אותך סרגי, אני מפחד מלודוויג. באמת שלא הייתם צריכים. אורחים צריכים רק לאכול ולישון. אתם גורמים לנו להרגיש לא בנוח. כדאי להראות להם את החדרים. אתם נראים מאוד עייפים. אני רוצה רק להגיד שבאמת, אנחנו נורא נורא מעריכים את הארוחת ערב המדהימה הזאת. אתם גם אנשים מקסימים. אבל נראה לי שאנחנו מעדיף להישאר לישון ברכב הלילה. למה שתעשו דבר כזה? יש מספיק חדרים לכולם? תראי, לא מתאים שזה ערבים שבריה יבוא לי בחלום וסרגי ירדוף אחריו עם השוטגן. הסיפורים הפחידו אתכם. זה לא הסיפורים, תאמין. זה הסיפורים, זה הסיפורים. תודה רבה לכם, לילה טוב. על הרצפה, כולם על הרצפה. סרגי, יטפל בהם. יצא בלך הבוקה. זה הבית שלנו, ואנחנו לא נזוז מפה עד שנקבל את כל מה שמגיע לנו. אפשר לקום. זה נגמר. מאלו היו? ערבים וצ'רקסים. מי אלה היו? אני אמרת לכם שיש פה צ'רקסים? מה, הרגתם אותם? לא, הם סתם פחדנים, הם זורקים אבנים ובורחים. אבל אני במקומכם הייתי מעבירה את הלילה כאן. בכל זאת, הרוח של מוחמד עבד עלי עטיפה על ערבים וצ'רקסים שאולי ישחטו אתכם ביער. אפשר לראות את החדרים? יש לנו כאן שלושה חדרים לאורחים, ככה שתעשו להתחלק. בכל חדר יש לנו מיטות עם מצעים חדשים ורדיו. במשך שנה שלמה היינו מלון דרכים. ואנשים רעים הוציאו עלינו שם רע, ונאלצנו לסגור. בכל אופן, החדרים הללו תמיד פנויים לאירוח. ואיפה השירותים? במרחק 20 צעדים מהבית יש תא קטן עם הששית שדלוקה כל הלילה. זה כמו בית קטן בערבה. בכל אופן, בגלל התנאים הקשים ומזג האוויר האיום והנורא, אני הייתי מציע לכם שתעשו בסיר. איזה סיר? מתחת לכל מיטה יש סיר. בקצה המסדרון יש חדר אמבטיה, ויש מים חמים בקומקום. שם תוכלו להתרענן כל בוקר. אני לא רוצה להפחיד אתכם, אבל אני חייב להזהיר אתכם שאתם עלולים להתקל בחזיונות בלתי שגרתיים. איזה חזיונות? כל מיני. אם בטעות תתקלו ברוחו של הערבי המקולל, אל תדאגו, יש בכל חדר פליט נגד יתושים. פשוט תרימו אותו, תכוונו היטב, שתי השפרצות. הוא ייעלם. אל תוכלו לחסוך לעצמכם את כל זה, אם תעשו דבר מאוד פשוט. מה?
תרדמו. לחלומות הוא לא מגיע. שיהיה לילה טוב. דודי, תישן איתי? בחלומות שלך אני ישן עם וייסמן. למה? תראי לאן הבאת אותנו, זה למה. מה, אני תישן איתי? טוב, אני אשן איתך. הלו, הלו. למה אני לבד? כי אתה חרא של בן אדם, אף רוח לא תבוא אליך. נאור, אם אני רוצה שישן לבד, פה אין מצב. טוב. תשענת עם דאפיה ואתם ישנים בחדר למטה. אני ישן בחדר עם מול. תודה. לפחות החדרים פה עם אופי. כן, הכל כזה רטרו, כמו של פעם. בטוחים שהם חיים ב-1936, ברור שהכל כמו פעם. תראה, אפילו הרדיו, כמו אלה שהיו בקום המדינה. בואי נדליק אותו, אולי יגידו משהו על מזג האוויר. יאללה. לילה טוב, מאזינים יקרים, כאן שידורי הניסיון של רדיו נהלל והעמק. אנו מתנצלים על שיבושי הקליטה עקב הסערה הקשה הפוקדת את אזורנו. משמר היישוב היהודי עדף שוב התקפות של פורעים ערביים על היישוב תל חי. כל זאת על רקע ביקורו של השייח אמין אל חוסייני שנפגש עם הנשיא הבריטי שמבקר באזורנו. הבלתם אותי. הם חייבים להזיק רדיו. מה קרה? אנחנו באמת ב-1936, זה מה שקרה. מה? אז המצנפות האלה, מה התחכפנתם? מצאנו את זה פה בארון. מזג האוויר ימשיך להיות סוער, ובני היישוב מתבקשים להישאר בבתיהם, ובינתיים נשמע צלילים אהובים מאירופה הרחוקה. זה מה שרציתם שנשמע? לא, נו, תשאל את עומרי. הוא נתן דיווחים על דברים שקרו ב-1936. איזה דברים? הוא דיבר על הנציב הבריטי ועל השייח אימאן אל-חוסייני. אפילו הקריין היה לו קול כזה כמו של פעם. סתם זה מטורף שהם מקרים בסערה. אני אומרת לכם, יש לי תחושה לא טובה. תפסיקי להפחיד אותנו, אוקיי? יש שם ילד. איזה ילד? אמא! אמא! אמא לא, הוא צעק. איזה ילד? אין פה כלום. היה שם ילד! כמה פעמים אמרתי לך? היי, תקשיב לדפי. היי, תקשיב לדפי! אמא? תראה למה גרמת! תראה למה גרמת! תראה למה גרמת! ויאל מצפונך, תראה למה גרמת! ספרו לי על זה. גם אתה ראית ילד? איזה ילד? אמא שלי מדממת עם גרזן בראש בחדר השני. נו, זה לא משהו שתמיד רצית? זה לא הזמן לבדיחות עכשיו, אתה חייב לראות את זה. איזה קטע, הרגע הייתה פה. זה בדיוק כמו שקרה לי, ראיתי את הילד בחלון, איך שאני אומר להם, הוא נעלם. דם טורף, אמא שעמדה פה עם גרזן בראש, התחילה לדבר כל מיני שטויות. למה לא השתמשת בפליט? לא יודע, הייתה מלאה בדם, והביל אותי, ברחתי. אני חייבת להשמיע לך את זה. להשמיע מה? חושבת, אנחנו ב-1936. די, אל תאמין לשטויות האלה. שמענו ברדיו שדרן שמדבר כמו ימני כרמל, ספר דברים שקרו לפני קום המדינה. אמא! עוד פעם הילד הזה. איזה ילד? אמא! אמא! צודק, באמת יש שם ילד. מה הוא צועק? קורא לאמא. אמא! אולי זה מרקו? די, זה לא מצחיק. מה עושים? בואו אחריי. כל אליהוד חן המתסלטין. ברא! ברא! הג'ט הבטה, דלך סרטי. תעשה משהו כבר! צ'ה, דיבוב, צ'ה! זה עבד! זה אשכרה עבד! אמא, יש לי פליפי. לכי תעשי בסיר. סרי!
יבוא! תרגע, זה אנחנו. שמעת משהו? רק את הלב שלי. ומה עם לודוויג ומירנה לא עלו למעלה? לא, שזה גם מוזר, קראנו להם כמה פעמים, אין קול בינוני. ומה עם דפי ועומרי? שומעים בחדר דית פיאף. מה אתה אומר, לרד למטה לאכול משהו? לאכול? אתה השתגעת כל הבית הזה רדוף רוחות, אתה רוצה קצת לאכול? כן, אבל כל האדרנלין הזה עשה אותי רעי, והחזיר שאכלנו היה טעים, אנחנו שמעו אותה. אתה יודע מה, הוא צודק. החזיר הזה באמת היה טעים. בואו. כן? בבקשה, פיצה, אננס, ברוקולי וחצילים. אימאל, איזה דלל. אני סובל, תסבלו גם אתם. תגידי מה שתגידי, תמיד רציתי לעשות את זה. בוא נעוף מהבית הזה כבר. נעוף מפה לאן, דפי, נעוף מפה לאן. מה קרה? הרוח קיפתה את הנרות. איזה רוח, החלונות סגורים. דברי, זה כבר מוגזם, אני מפחדת. יש כאן מישהו? מישהו שומע אותנו? אני צעד ביער! ארורים תהיו. When is something strange in the neighborhood? Who are you gonna call? Ghostbusters! שש, השתגעת, אנחנו בסכנת חיים פה. הם בסכנת חיים, לא יודעים על מי הם נפלו. שרית! שרית! שרית בתחת, בוא תראה את הפרצוף שלך, אני אנסה לך את התחת, בוא! תקדם, תקדם למדבר. With something weird. And you don't know who. Who are you gonna call? Ghostbusters! When it's something weird, and don't know who are you gonna call? Ghostbusters! I was born 1936. Who are you gonna call? Ghostbusters! הוא עליי בזמן שאני חותך. מי חיבת האור? מי חיבת האור? מי חיבת האור? אמא! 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 זאת אמא שלי, אתה רואה? זה הילד. אתה רוצה שאני ארסס אותה? אמא, מי אלה האנשים האלה? מה אנחנו עושים פה? ארורים תהיו! אמא? ארורים תהיו! ארורים תהיו! מה אתה עושה? זאת אמא שלי! When you have to shoot you, don't talk. מה אתם עושים? הולכים לשרוף אתכם, זה מה שאנחנו עושים. לשרוף אותנו? למה? כי זה הדבר היחיד שמרגיע פה את כל השדים והרוחות. אבל קודם כל, איפה הכסף? אני נשבעת לכם, אנחנו נתנו לכם את כל מה שיש לנו. בדקתי בבגדים שלהם, כל מה שמצאתי זה רק את הכרטיסים המוזבים האלה. זה אפילו לא זהב, זה חסר תועלת. מה את מסתכלת עליי, איפה הכסף? אני אמרתי לך, זה כל מה שהיה לי! אל תאמיני להם, הם אמרו שהם נתקעו עם אוטו, אלה עשירים מתל אביב אלה. עברי! דפי! תפלו בהם! דפי! עוברי! מה קורה? דפי! מה יש שם בדלת? לא, ניסיתי לקרוא אם זה היה סגור. לודוויג! מירנה! Il a pas besoin de parler. Il a rien qu'à me regarder. Et je suis à sa merci, je ne peux rien contre lui, car mon cœur l'a choisi. Je ne sais pas s'il est riche ou s'il a des défauts, mais de l'aimer comme je l'aime, un homme est toujours. Mais c'est là, c'est là, ma commande. Il reste son temps. Quand on va danser, qu'il pose sur mes hanches. מה זה, מי את? שרית. אה, זאת שרית. יפה. מה קורה פה, שרית? אני אהבתי את מוחמד. לא! לא! מה קורה?
זה לא נפתח. פאק. דפי! עומרי! דפי! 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 לודמיק, זה לא מצחיק, איפה אתה? לודמיק! זה הבית הארור הזה. איפה אתם מחזיקים את הזהב שלכם? אמרתי לכם אלף פעם, אין לנו שום זהב. אני מכירה אתכם, אני יכולה להריח את הגוף שלכם. אתם עשירים מתל אביב ואנחנו תקועים בבית שאף אחד לא רוצה לקנות. איפה הכסף שנגרום לכם ללכת עבודים עם רוחו של הערבי הארור והזונה העברייה שלו? מירנה, תראי באחד מהם השאר כבר ידברו! אוקיי, אוקיי, ניצחתם. אז הזהב נמצא ברכב, מתחת לכיסא של נהג. סתום את הפה שלך, דדי. סתום את הפה שלך, בגלל יהרגו אותנו. איפה האוטו שלכם? תראי, קצת קשה לי להסביר, אבל אם תקחו אותי, אני אראה לכם. סרגי, תקים אותם. אהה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 ה סרגי! אחר! המיניסקוס המדיאלי! כל הגושמים שלחו לכם את האדמות! חלאס, אם זה מספיק! חלאס! או, קפטנאט! עזוב אותה, היא אמיתית, בוא! קדימה, סרגי, קדימה! גם למה האבישרים פועלים? כנסו, כנסו לאוטו. כנס, כנס! זה תל אביב, עוד 30 קילומטר. המשך ישר. או, סוף סוף שומעים את ה-GPS המסריח הזה. תודה לאל, פאק. הנה גם הארובות של חדרה. כן, את רואה, זאת ההוכחה. איזה הוכחה? שלא חזרנו בזמן. תעצור, תעצור בחדרה, יש כאן בטוח תחנת משטרה פתוחה, תעצור. יופי, אולי גם נספיק להגיע לצימר של בת דודה שלי. צוחקים איתכם, צוחקים, תירגעו.
היישוב היהודי הישן. איך תמיד אנחנו נותנים לך לקחת אותנו להרצאות המשעממות האלה? הוא הבטיח לך שיהיו פה כוסי, אז איך? אני נשבעת לכם שפעם שעברה שהייתי פה היה אחלה קהל. ניתן לראות את הקווים שמאפיינים מבנה עתיק זה, שהוא די שונה, אם תשימו לב, לשאר המבנים שישנם כאן. הרצאה על מבנים לשימור. איך את מגיעה לחרה הזה? דדי, למה להיות שלילי? תסתכל על המדריכה, איזה יפה. ברור, אם לא המדריכה, מי היה נשאר פה? המדריכה באמת מאמי. המבנה הזה עדיין בשיפוץ, וחלקו השני עדיין לא מוכן. למען האמת, הבית הזה הוא שחזור מדויק של מלון דרכים קטן שהיה ממוקם באזור נהלל. והוא היה שייך למישהי שהטילה עוד קלון על היישוב היהודי בגליל העליון. מירנה נוצ'ינסקי ומשפחתה היו שודדי דרכים מפורסמים שהיו אחראים על עשרות מקרי רצח של יהודים וערבים באזור נהלל. המלון הזה שכן גם על בית קברות ערבי, דבר אשר עורר התנגדות מלאה בקרב מנהיגי היישוב שהסתייגו מהפרה בוטה זו. למרבה האירוניה, חבורת הרוצחים של מירנה בסופו של דבר נענשה על ידי להקת זאבים שטרפה אותם למוות, בזמן שהם ניסו לתפוס עוברי אורח תמימים שחמקו מהמלון המפוקפק שלהם. יומיים מאוחר יותר, גילה השומר הצעיר במרתף ובאזור חצר הבית עצמות של חלק מהקורבנות. מאחור ניתן לראות תמונה של אותה כנופיה. ביקשת להגיד בבקשה! עליה אני מסתכל. עליי. עליך? טוב. בואי אליי! אתם יודעים מה אתם מגן? מה זה אותי עוזר? די, מונית איתה. פאוזה ארוכה בין שרית לשרית, אחי. תסתכל עליי. שרית! ככה, בסדר? ג'ים! ג'ים! מנחם בגין הרוסי זה. אני סובל, תסבלו גם אתם. זה מוגזם, דלן. ככה לא עושים אבל, זה אתה הורס הכל. פרק האימה הוא ללא ספק בטופ 5 של הפרקים שאני מקבל עליהם הכי הרבה תגובות בסדרה. הפרק הזה זכה לאהבה הרבה יותר גדולה מזאת שצפיתי לו, ויש לו קאט מעריצים נפרדת בסדרה. הוא נחנך גם בהקרנה פרטית למעריצי הסדרה, קצת לפני שידורו בערוץ, והסיפור שמאחוריו לא פחות מעניין מהפרק עצמו. אבל לפני שנגיע אליו, קודם כל נתחיל בשאלה הכי נפוצה שאני מקבל עליו. באיזה מבנה הפרק הזה צולם? אז קודם כל באמת היה קשה למצוא לוקיישן טמפלרי שיכיל את כל הצוות ויאפשר לייצר אווירה של בית מלון ישן מתחילת המאה ה-20. המקום שנבחר בסופו של דבר הוא מתחם חוות אלנבי ליד קיבוץ נצר סירני. לוקיישן בעל מספר מבנים מאותה תקופה שמשמשים היום כאולמות אירועים. ואילו הסצנה שבה אנחנו מגיעים למבנה מבחוץ צולמה במבנה ישן סמוך ליער אשתרול מערבית לירושלים. היער בו צילמנו גם את סצנות ההליכה ביער והמרדף. ללא ספק מדובר גם בפרק שהיה הכי כיף לצלם מכל פרקי הסדרה וכולנו הרגשנו בו כמו ילדים שהגיעו לסדרת מתקנים שווים בלונה פארק. זה גם היה הפרק שכתבתי הכי מהר אי פעם לכל סדרה, 55 עמודים שנכתבו ב-6 שעות באחד מבתי הקפה של תל אביב ביום גשום ואפורי במיוחד. סגירת המעגל שהייתה בו נועדה לרצות את הילד שבי שהיה חובב קומיקס גדול בילדותו לשתי אגדות קומיקס איטלקיות שיצאו בעבר בישראל על ידי הוצאת מי מזרחי. טקס ווילר וזאגור. זאגור הוא אחד הקומיקסים המצליחים באיטליה, אבל הוצאת מי מזרחי הוציאה בארץ רק 15 חוברות שלו. החוברת ה-15 נקראה זאגור והבית המחושב, והיא הסתיימה בשיא המתח שמאחוריה היה כתוב ההמשך בחוברת הבאה. החוברת ה-16 שמעולם לא יצאה לאור ושמה היה זאגור והשבט האבוד.
מכיתה ב' חיכיתי ליום שהחוברת ה-16 תצא לאור, אך הדבר לצערי לא קרה. כשהייתי חייל בן 19 החלטתי לעשות לזה סוף וצעדתי ברחוב אלנבי על מדים כדי לבקש ממר מ' מזרחי שיוציא למעני את החוברת ה-16. הוא גם די התרגש מהסיפור שסיפרתי לו על זה שמעולם לא זכיתי להבין מה קרה שם בסוף ואיך העלילה הסתיימה. למרות זאת הוא סירב לצערי להוציא אותה ורק לאחר 12 שנים בטיול שעשיתי עם חברתי במילאנו היא שכנעה אותי ללכת להוצאת בונלי המקורית באיטליה ולספר להם על כך שהייתי מעוניין בשלושת החוברות שיסגרו לי סופית את סיפור העלילה. זגור החוברת ה-15 בערך מכיתה ב' אני מחכה לחוברת ההמשך זגור והשבט האבוד, אנחנו נמצאים פה ליד ההוצאת ספרים של המול, בונלי אחרי שהוצאת ספרים ממזרחי לא הספיקה ולא רצתה לסגור לי את המעגל, אז אני הולך לסגור מעגל עכשיו זה רגע מאוד מרגש בשבילי, לכן זה לא אומר כלום אני מקווה שיסכימו להגשים לי את החלום הזה בונל הרגע שאני עומד מול המוציא לאור הראשי של בונלי ומספר לו את הסיפור על הרקע להגעתי לא תועד כי הרגשתי שזה אישי מדי וגם לא רציתי להביך אותם זה באמת היה רגע מיוחד במינו ולא אשכח אותו כל חיי הם התגלו כאנשים מיוחדים במינם ולמרות שמדובר בחוברות נדירות וישנות אחד העובדים חיפש אותן ארוכות בארכיון מצא אותם והם סגרו לי סופית את הפינה Those ones? The first one, I think, is this one. This one. The second this, and the third this one. Okay, so I'm going to ask for... Thank you very much. I appreciate your work. It's an... עלילת החוברת המיתולוגית היא גם התרחשה בבית רדוף רוחות רפאים שזגור וצ'יקו נקלעו אליו וההמתנה רבת השנים למי מזרחי והעובדה שלא יצא בסופו של דבר בארץ הפכו את הרגע הזה באיטליה לסוג של סינמה פרדיסו פרטי אני ספק גם שאני חייב לתת ביטוי לעלילה שהייתה באותה חוברת בחברים של נאור. מסע בזמן תמיד ריתק אותי ואין ספק שהיו עוד השפעות ספרותיות בפרק הזה, כמו מהמכשפה, אריה וארון הבגדים ועוד כמה סרטי אימה שהשפיעו עליי. האודישנים לתפקידי האימה המשניים היו גם מצחיקים ושונים מבדרך כלל, כמו למשל דמותו של סרגי הצייד, בעלה האילם של מירנה, הילד המסתורי שזועק לאימו אחוז טירוף. אבל הליהוק המאתגר ביותר היה של הצוחקת המסתורית שחווה התקפות צחוק לא פרופורציונליות לאירוע. תחילה נבדקה האפשרות לשתף פעולה עם מנחת סדנאות צחוק שעשתה עבודה מצוינת באודישנים. אבל לאחר בדיקה מקיפה יותר החלטתי ללכת על רולנד השדרן שהראתה יכולות צחוק שהעבירו כמה הגבול בין צחוק לאימה יכול להיות דק. רולנדה, תסתכלי עליי עכשיו באימה. באימה? תסתכלי עליי כאילו במבט מוזר כזה. אוקיי. זה מעולה, זה מעולה. וואי! זה טוב, זה טוב. תזכרי את הצחוק האחרון הזה, זה הכיוון. טוב, יכול להיות שתצטרך להזכיר לי על הסט, אתה יודע. בסדר, אני משאיר, אני מצלם את זה. גו שוב. ועל זה נאמר, אימאלה ואבאלה. ا جا
אגב, כמה שנים לפני צילום הפרק פגשתי את בנו של מי מזרחי באיזה אירוע, וסיפרתי לו שאני הייתי החייל שמנדנד להם בזמנו ברחוב אלנבי שיוציאו את החוברת ה-16. הוא צחק עד עמקי נשמתו, ושבוע מאוחר יותר הם הוציאו את החוברת ה-16 במהדורה עברית ראשונה, ושלחו לי אותה ארוזה במתנה הביתה. מאמין שעכשיו אחרי שסיפרתי לכם את כל זה, תיהנו אפילו עוד יותר מהצפייה החוזרת בפרק, אוהב אתכם על התגובות, ומקווה ששוב חידשנו לכם משהו באגף מאחורי הקלעים של הסדרה.